אנחנו המשכנו, כן, אז מה שאלת בהפסקה? אמרתי שאחד הדברים שאני מתמודד איתם, והם די מעסיקים אותי, כי יש להם חשיבות בחיים האלה, כי זה נושא של פרנסה וכסף וביטחון כלכלי וכו'. מה הבעיה? תציג אותה. הבעיה בעצם, בשורה התחתונה, אבא שלי עצמאי. לא משנה, להתקדם בסיפור, הולך לבעיה. אני עובד עם אבא שלי, אבל אני בעבודות מחוץ, חוץ לבית, אבא שלי עצמאי, יש לו עסק, אני עובד איתו, אבל בעבודות מחוץ לבית, אני לא התמדתי, לא יודע, אני החלטתי לעזוב באותו יום, ומתוך שעמום, מתוך... לא יודע, למה אני צריך לעבוד בחוץ? יש לי בית, מקום לאכול, לישון, יש לי עבוד אצל אבא. אני רוצה ליהנות ולמוד. מה השאלה? כי אני לא יודע מה יהיה העתיד, נגיד אבא שלי, לא יודע כמה זמן הוא יחיה. וכאילו, דבר לסורת התקדם. שורה התחתונה. מה השאלה? הנה, סברנו. יש לי איזשהו דאגה לעתיד שלי, דאגה לעתיד שלי. כאילו, אם עכשיו אני לא מתמיד בעבוד, מה יהיה העתיד? אבא שלי לא יחיה לתמיד ולא יספק לי עבודה. ואני רוצה... וגם הוא יספק לך עבודה, אולי הוא יפשר את הרגל, אולי עם משבר כלכלי. כן, אבא שלי לא מזמן נגיד היה בבית חולים. כן, נכון. הוא היה לו איזה משהו, לא משנה, ניתוח. אז תכלס, אני גרתי לבד כמה פעמים, נגמר לי הכסף, חזרתי להורים. ותכלס, אני לא יכול יותר לי באבא שלי. טוב, בוא נתקדם, בוא נתקדם. אני רוצה לדעת מה לעשות, כאילו. בוא נתקדם, רגע אחד. ויש לי בית, לישון בו, לאכול עכשיו... טוב, הבנו. עכשיו הוא אומר שהוא... יש לו פחד מהעתיד, ברמה הכלכלית. פחד מסוים. לא... יש לך פחד שיגמר לך כסף. כן, אבל אני... בסדר, בסדר. אדם שמתפקד בסך הכל מצוין. בסדר, הבנו. אתה בא להגיד שאתה לא מפחד ברמה הכללית, אתה מפחד בנושא מסוים, אתה מפחד מכך שלא לך כסף, לא תוכל לדאוג לעצמך וכו'. כן, ואתה גם הוספת לשאלה עוד היבט. אמרת שאם הייתה לך עבודה מסודרת שלך, מקצוע וזה, מלך, אבל אתה לא מצליח להתמיד בשום דבר. לא מצליח. אני לא אוהב לעבוד, האמת, סך הסוף. מי שכן, לא יודע שכן. לא, אני לא אוהב לרמה שאני לא עובד גם. טוב, הבנו. טוב. התשובה לשאלה הזאת היא פשוטה. יש רק דרך אחת לא לפחד ממה שיקרה לך בעתיד. על ידי זה שתפסיק לפחד מכל הדברים שבעולם. אין דרך אחרת. כל פתרון שלא יהיה לו, גם אם אני אעשה לו עכשיו איך להתמיד בעבודה. אז הוא יגיד, הוא לימד אותי איך להתמיד, אז כלומר אני לא אפחד בזה שיגמר לי כסף. זה לא נכון, הוא יכול להתמיד בעבודה, ולא לפחד שיגמר לו הכסף. הוא יכול להיות עם הכסף ולפחד שיגמר לו הכסף. לא פתר כלום. הוא יכול להיות עם מספיק כסף, הוא יכול להיות להדפיס את הכסף בבית, ולפחד שאולי כסף לא יעזור לו, שאולי יהיה מחלה של הכסף לא יפתור אותה. אז זהו, אני שונא לבזבז זמן בשביל כסף. אני אומר לעצמי, כסף בא והולך. עכשיו יש לי כסף, כאילו יש לי... הבנו, אבל השאלה שאתה שואל בסופו של תהליך זה מה לעשות עם הפחד שלך ומה יהיה. כאילו מה יהיה, תכלס, בדיוק, מה יהיה. אם עכשיו אני לא מתחיל למה שבאתי לך... אז התשובה היא פשוטה. קודם כל, גם אם אתה תתמיד, עדיין יכול להיות לך רע, וגם אם יהיה לך כסף, יכול להיות לך רע, ויכול להיות שיהיה לך כסף, יהיה לך מחלה שהכסף לא פותר. כי פעם עבדתי יותר אוטומטית, והיה לי רע בעבודה. אני אומר יותר מזה, גם אם לא תצטרך לעבוד, גם אם תזכה בלוטו, יכול להיות לך רע. זה מה שאני מנסה להסביר. עכשיו, מה יהיה? יש לך שתי אופציות. או שתביא את עצמך למצב שלא, שכל מה שיהיה טוב לך, או שתסבול במה שיהיה. אין אופציה שלישית. או שתצליח להיות אלוהים כמילות המשורר. להיות אלוהים. כן. אבל איך אתה אלוהים, אם אין לך כסף לבית, ההומלס אלוהים? אלוהים זה מישהו... אני עונה לך. אלוהים זה מישהו שלא אכפת לי להיות הומלס. יכול להיות. אז הבנת שאתה יכול גם הומלס וגם אלוהים. בן אדם, כמו שלך אמרתי לגבי מה רב להיות זרוק כמו כלב, כי אלוהים לא אכפת לו אם זה זרוק כמו כלב או זה אצלו אותו דבר, זה לא משנה, כי הוא אלוהים, הוא הכל טוב. אתה חושב שאני הומלס? אני חושב שגם עכשיו אתה הומלס. למה? מה זה הומלס? אתה הגדרת את עצמך דרך אגב כהומלס, אמרת עכשיו יש לי לאיפה לחזור. לא משנה, גם אם הוא היה מרשש לו בית, הוא הומלס. מה זה הומלס? מישהו שאין לו יציבות, נכון? מה זה הומלס? מה זה ביטוי? בעצם מה מתחת? מה מייצג הומלס? מישהו שאין לו יציבות, אין לו על מה לסמוך, בסדר? אבל גם הוא, גם אם יש לו הכל, הוא הומלס בתכלס. אין את זה. יכול להיות מישהו שישן ברחוב, הוא לא חושב שהוא הומלס, אומר, אני טוב לי, החיים שלי טובים, יש לי איזה... הוא יבוא להסתכל על אלה שעובדים, להגיד, אני פתאום שוגע עם אלה, הולכים קודם לעבודה, מה רגע, אני בכלל. טוב, השורה התחתונה היא כזאת. אתה צריך להסתכל לתוכך, לנסות להבין למה אתה מפחד בכלל בכם. יש לי גם בעיה בקטע הזה עם אמא שלי, אבא שלי פחות לוחץ עליי, ממש לא, הוא יותר בשנתי, אבל אמא שלי אמון, למה אתה לא עובד?
יותר רע אליי. הבנתי. היא רעה אליך מנקודת המבט שלך. בקטע הזה של העבודה. מנקודת המבט שלך, מנקודת המבט שלה, היא טובה אליך. היא גם טובה אליי לפעמים. לא, מהדבר הזה היא חושבת שהיא טובה אליך. היא עושה כי היא רוצה לדאוג לך. כן. יפה. אבל אני דואג לך באמת. ואומר לך, ואומר לך שהדרך היחידה שלך להיפטר מהפחדים שלך, זה רק אם תבין שהמציאות טובה תמיד. האמת, אני משתדל, לפעמים אני ככה. אם אתה... וכשאתה ככה, אז אתה לא מוטרד. כן, לפעמים ככה, אני אומר, מה קרה? זה אומר, מה שיהיה. זה טוב וככה. הרבה אנשים לא עובדים וסובלים, אני אומר, אני לא מבין מה לעבוד. הם סובלים, כולם בדיכאון. שמה הוא עובד, מה הוא עובד? ואז אני מבחיר את הפחד. נראים לי דפוקים האלה, תרובה. מה זה פחד? פחד זה שאתה מפחד שיהיה לך רע. מה הפירוש? מה זה רע? רע פירושו שיהיה לך חיסרון. אתה מפחד מכך שתהיה מציאות שיהיה בחיסרון, למרות שגם עכשיו יש חיסרון. זאת אומרת, לא, לא, שם אני לא רוצה שיהיה חיסרון. עכשיו, אם אתה תצליח להביא את עצמך למצב תודעתי שהחיסרון נראה לך מושלם, שזה במילים אחרות שהצמצום והאחד נראה לך אחד, שאין הבדל בין צמצום לחיסרון, אז אם החיסרון נראה לך מושלם, אז אתה לא יכול לפחד ממנו. הבנת? אתה מפחד מכך שתחווה חסר, אתה מפחד מכך שתחווה שחסר לך משהו. הוא לא מפחד שלא יהיה לו כסף, הוא מפחד שהוא ירגיש שחסר לו משהו. בנקודה הזאת... אבל אם הוא יצליח להבין, אם הוא יצליח איכשהו לחוות שבכל דבר יש גם את ההפך שלו, בשלמות שכל דבר מכיל את סך כל הדברים, אז הוא לא יכול לפחד מכך שיהיה חסר לו משהו. זה בגלל השפה שאני לא יודעת. בצמצום... כאן המונחים, אוקיי. הצמצום נשאר צמצום, גם בנקודה האופטימלית. הוא נשאר גם צמצום. נשאר גם צמצום. כן, כי אם הוא לא היה נשאר, אז אנחנו עוד פעם בנפרדות. עוד פעם הרחקנו משהו. אוקיי. הוא נשאר צמצום, אבל יש לו מתלבש על עוד פרספקטיבה. כן, הוא מתאחד עם האחדות, הוא לא נפרד ממנה. זה לא או שזה שלם או שזה חסר. זה יכול להיות שלם וחסר בו זמנית. זהו, עכשיו, אחותי גם פעמים באה וכל מיני אומרת לי, מה יהיה איתך מה זה? עכשיו אני... אז אני לא יודע מה יותר טוב, לעבוד או לא. אם אני אעבוד זה סתם נראה לי... אז אני עונה לך, גם לעבוד זה גרוע וגם לא לעבוד זה גרוע. בדיוק, לעבוד זה נראה לי גרוע, כי זה נראה לי... ברור, כי מי רוצה לעבוד? מי רוצה לעבור? למה שאני אעבוד עכשיו, יש לי כל מה שאני צריך, בית, מיטה, אוכל מההורים שלי, אני עובד עם אבא שלי, יש לי כסף לדייטי עם בחור. בסדר, הבנו. דרך אגב, בעלי חיים לדוגמה, דרך אגב, בעלי חיים לדוגמה לא עובדים. יש לך אוכל, סיימת לאכול, אתה הולך לנוח, אתה לא הולך לעבוד, אתה לא משוגע, רק בן אדם משוגעים. למה? למה בן אדם עובדים? כי יש להם שכל, כי הם יודעים לפחד מה יהיה מחר. אז... ולכן לעבוד זה גרוע מאוד. אבל גם לא לעבוד זה גרוע מאוד. שניהם יש חיסרון, יתרון בחיסרון בכל דבר. אני עובד לשם עם אבא שלי, אני כן עובד, לא שם לא עובד. אני מדבר על העיקרון. בעיקרון, אתה צריך להביא את עצמך שיהיה לך טוב מבפנים. אם יהיה לך טוב מבפנים, לא תפחד מה יהיה בחוץ. אבל זה טוב שאני עובד עם אבא שלי, זה... נכון? זה צריך לעבור אצלו. תשובה. ואם אני חושב אולי גם לעבור איתו או לא. אז אני עונה לך, תשובה, לעבוד עם אבא שלך זה גרוע, בדיוק כמו שגרוע, לא לעבוד עם אבא שלך. אוקיי, אני... אתה שמעת מה אמרתי? מה אמרתי? תסביר. אני... אתה אומר שכל טוב לי עם עצמי בעצם. עוד פעם, עוד פעם, ש... אתה אומר שזה לא משנה, אני חושב טוב לי עם עצמי. ואם לא טוב לך עם עצמך, זה גם לא משנה. אוקיי, אבל אני שואל את מפעמים אם אני כדאי לעבוד עם אבא שלי או לא. אבל זה לא משנה. אבל מה זה משנה? אני לא אוהב את העבודה איתו, אבל מה שטוב זה עבודה גמישה ולא... אתה שמעת מה אמרתי? מה אמרתי? שזה לא משנה? העיקר שטוב לי עם עצמי? כן. אז איך אני אדע מה יותר טוב לעבוד איתו או לא? איך תדע, יש לך עכשיו 2 שקל ביד, איך אתה יודע במה לשלם, בזה או בזה? ניסיון. לא, יש לך שקל ושקל. שקל ושקל? יש לך שקל ביד ימין, שקל ביד שמאל, ואתה צריך לשלם שקל, לפי מה אתה מחליט? לא משנה. אוקיי, אז מה אתה אומר בעצם? שזה לא משנה. למה אתה יושב פה ולא טיפה ימינה? כי זה לא משנה, נכון? אוקיי, אבל... מה זאת אומרת לא משנה? המעשים שאתה עושה משליחים על התוצאות, לא זה. אז לא טוב לך מבפנים. זה לא, כל הגורל הוא לא אותו דבר. אז לא טוב לך מבפנים. אז לא טוב לך מבפנים, כי פה אתה מפחד. אני לא אוהב את העבודה, אני עובד עם הראש שלי, אני לא אוהב את העבודה הזאת, אבל היא עבודה קלה מאוד, לא דורשת ממני הרבה, ואני על הזמן שלי גם יש, אני בוחר את הזמן. אבל אני לא אוהב את העבודה. אבל אני עושה אותה, מי שאוהב את העבודה שלו? הרוב לא אוהבים. לא הרוב, כולם. אוקיי, אני, אבל היא סבבה. היא לא קשה. מצד שני, אני לא גאה בה. אני לא גאה בעצמי. זה לא גאה בה, נכון. לא מרגיש סיפוק גדול. יכול להתעכב שנייה? ברור.
אז זה, זה לגמרי נכון. למה זה לגמרי נכון? למה כולם לא אוהבים את העבודה שלהם? למה כולם לא אוהבים? כי לעבוד, כי לעבוד פירושו לנסות להשיג מטרה באמצעות מאמץ, נכון? מה זה לעבוד? להשיג איזה מטרה, באמצעות מאמץ. רגע, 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 זה נכון? רגע, רגע. תן דוגמה. מי אוהב את העבודה שלו? רגע, לפני כן, לפני כן. לעבוד זה לעשות משהו בשביל משהו אחר. אז אם אתה עושה את זה בשביל משהו אחר, זה כמו שאתה היית, ואם הוא נותן לך משהו אחר, לא היית עושה את זה. כוונה... אנשים שהם יוצרים, צייר... הוא לא, אם... אין להם העבודה שלו. מה לדוגמה? לא, מה? מה דוגמה? נגיד צייר? מה הוא נהנה? מלעשות את הקווים על הנייר, או מה שיוצא לו בסוף? אוקיי, אני שגם וגם. כן, סתם, סתם. לא, לא נכון, לא נכון. לך תברר, הוא יגיד לך רק מה פירות הוא נהנה. אבל הסיור עצמו לא נהנה. מה זה נקרא ציור? בוא נבודד. הוא עכשיו יושב, מה זה נקרא לצייר? גם מעבודה. רגע, שנייה, רגע, אתה תתרכז, עצור, תרכז. עכשיו הוא צייר, דוגמה, הוא קם בבוקר, הולך למשרד. הוא לא נהנה מזה שהוא הולך למשרד. הוא לוקח את הצבעים, שם אותם, הוא לא נהנה מזה. הוא מושיט את היד למכחול, כל כמה דקות הוא צריך להחליף צבע, הוא לא נהנה מזה. ומה הוא נהנה? מזה שבסוף יצא לו איזה יצירה, נכון? נכון. הוא סתם נהנה לשפוך צבעים, שיקח איזה צבעים, לא, זה לא מעניין. לא יודע אם זה דווקא נכון, אם זה מהתוצאה הסופית. ממה הוא נהנה? התהליך עצמו יכול להיות שהוא נהנה. ממה? למה הוא סתם נהנה? ממה הוא נהנה? בוא נניח שהוא נהנה מהתהליך, לא נניח. אבל אדם אומר, כן, אני נהנה לקחת ולזרוק את הגרילים לרצפה. הוא עובד, מפצח, זה עובד, הוא אומר, אני נהנה מזה. אני אוהב לפצח, ואוהב את זה שהגרילים על הרצפה. אבל הוא לא נהנה, מה בסוף הוא משיג? הוא משיג שהמציאות כרצונו. הצייר רוצה לחוות משהו, ועל ידי שהוא עושה את הפעולה, הוא חווה את המשהו. זאת אומרת שהוא לא נהנה מהפעולה, הוא נהנה מהחוויה שיש לו באמצעות הפעולה. כמו, הוא לא נהנה... מהבחורה, הוא נהנה מזה, מהחוויה שהוא קיבל כשהוא השיג את הבחורה, או כמוך, מה שדיברנו קודם. אתה לא רוצה אותה, אתה רוצה את החוויה שאתה מקבל כשיש לך אותה. ככה זה עובד אצל כולם, אתה אפילו לא נהנה מהעשייה, מה נותן לך לעשות? אתה נהנה מהחוויה שיש לך כשאתה עושה. זה העניין, הנהנה. זה מהתחלה, הוא נהנה מזה וזה, אז הוא לא רוצה לעשות ככה, רוצה להנות. בסדר, זה, אוקיי, זה יביא לי הנה. טוב, בוא נסכם, נסיים. רגע, שנייה, רגע, שנייה, בוא נסכם את העניין. אני חושב, אם אפשר להגיד עוד משהו, ההורים שלי דיברו אותי המון על כסף בחיים, המון המון, עד שנראה לי התחלתי לשנוא כסף, לא ממש לשנוא, אבל כאילו, יכול בגלל זה אני גם לא אוהב לעבוד. נכון, כי הורים שלך... כל הזמן כסף, כסף, כסף. תקשיב, ההורים שלך לא לימדו אותך משהו. הם לא לימדו אותך. את מה שגם הם לא יודעים. הם לא יודעים.